ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות עליו. We wish all friends of Akim around the world Happy Hanukkah! We are thinking of the people in Sydney after the terrorist attack that made us very sad. We send refuah shlema and wish a full recovery to who were injured. ארבע שעות יתגבר על כל החושך בעולם. באנו חושך לגרש, בידינו אור באש, כל אחד הוא אור קטן, מכולנו אור איתן. סור החושך על השחור, סור מפני האור, סור החושך על השחור, סור מפני האור.